ich die heute mitfahrt, wenn ich heute mit wäre, ja. Ja, dann nur mal wischen, wieder dem, dann nur Dira, klug. Dira Marco. Und dann die Dira, wäre ich hier, Schulchan, Kisaran, והוא הכניס אותי לישיבה, הכל אמרנו. אם הוא דיבר, הוא מתנגד, דיבר לא בכבוד נגד רבנו. אז סגרתי הדלת בדפיקה גדולה. אל תדברי איתי ביותר, אני לא רוצה שום קשר איתכם. אז הוא ראה דבר כזה, הוא נשאר כמו ילד. מה זה? מי שמע דבר כזה? האדם שנותן לו רהיטים ודירה, הוא היה לו מסירות נפש בשבילי, הוא היה לו מלחמות. עם הגבאים של הישיבה, הם מתנגדים. והוא אמר שצריכים להכניס אותי לישיבה, צריכים לתת לי הוספה, והוא יצאו את מלחמה איתם, אמר. כשהוא דיבר נגד הבדיק, לא כל כך, לא כל כך בקובד. עמדתי מהכיסא ודפקתי עם הדלת, אני לא רוצה שום קשר איתכם, אל תדברו איתי. אז הוא נשאר, יוסף. רב ישראל, אתה סיפרת לי פעם שאבא של אשתך, הוא רצה להרוג את רב ישראל כאורך. כן, ודאי. כן. הוא רצה... לקחת שני ערבים, הוא ילך למרון, וערבים ימצאו אותו לדרך, והם יהרגו אותו וידע שום אדם. כן. אני לא אומר, סתם. כן. ופעם, הוא בסוף נכנס לאיזה בית, והוא היה שם, הוא היה יושב על כיסא של ברזל, לא כזה, כבד. הוא קם, הוא נכנס הביתה. הוא קם ולקח את הכיסא, הוא היה גיבור. הוא רצה לתת את הכיסא על ראש רב צור. עוד הוא היה נס שבא בבית, הוא היה מספיק, תקיף. הספיק לאחוז את הכיסא ולא נתן על הראש. אבל הוא החזיק אותו זקן. הוא רצה לעזוב את הזקן והוא תלש לו חצי זקן, תלש אותו. זה היה צער גדול, צער גדול מאוד. ובשביל הזו הוא נפטר. לא היה כל כך, לא היה כל כך, הוא היה להרגיש טוב, אבל הוא נפטר. והשאיר עשרה יתומים. אתה אמרת לי פעם שאתה עשית תקיעת כף, והוא זרק אותך מהחלון לכלבים. כן, זה... הוא סגר את הבית. הלילה אני לא אלך לבסור. ליל שבת. נו, אני, יש לי תקיעת כף, עם הבצור, שכל לילה, כל יום, כל לילה, צריכו להתראות. ואיך, מה יהיה? הקופונה בחצי הלילה, הוא לא ידע. בחצי הלילה, הוא חשב, כבר הבצור ישן ואני צריך לישון, אז נתן לי, פתח את הבית ונתן לי לתת.
אבל הוא שמע עליי, והוא שם ראה שאני ברייך, שאני ברייך, אז הוא מבין שאני ברייך לאבסור, הוא ברך, הוא ברך אחריי. אני ראיתי את הבשור, את חייני, הנה אני חזרתי, והוא חזר עליי, והיכה אותי, הזריק אותי על כלבים, ומה שהיה. היה נס שהכלבים לא אכלו אותך. מי שמע דבר כזה, מי ראה דבר כזה. הוא ואשתו היכו את אשתי. מחלת רצח, שתתגרש. את יודעת מה זה ברכלס? תתגרש! והיא אמרה, לא, זה לא. הסיפור הכי יפה זה המדבר. רק של המדבר. אבל אני ישבתי על גמל, ועבר לפני הגמל, הגלה. אתה רצית ללכת לעבוד בדמשק. רצית ללכת לעבוד בדמשק. כן, כן, כן. אני ישבתי על הגמל, ועבר לפניו הגלה, והוא נפחד מאוד. אז הוא קם בכעס גדול, הוא קם, ואני לא החזקתי עצמי. והוא זרק אותי עד השמיים. וכולם אמרו, אין שום תקווה בחייו. איך הוא יפטר, הוא יקבל מכה. מכת מוות. השם זוכר עשה נס, שאני נפלתי על הר של תלם. כן, ניצרתי בבית. זה חוי בזמן הקיץ, בזמן שחותכים את הקציר. את החיטה, הקציר, קציר. אז הוא היה הר עם תלם. אני נפלתי על ההר של תלם. אחר כך... קיבלת מחלה בעיניים. אוי, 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 אוי. מחלה כזו. ניסים שאני ראיתי כל מיני חי על העיניים. שלושה ימים לא ראית, נכון? שלושה ימים. כן. יותר? יותר. לא ראיתי. אוי אוי אוי, העיניים, אוי אוי, הדלקת, אוי אוי, לא ראיתי בעיניים כלום. אז אבא שלי היה עיוור, אז אני ראיתי שאני נשאתי עיוור כמו אבא שלי. אני נשאתי חלש מאוד, היה לי כאבים כזה. כאב עיניים כזה, שיש לחיות בזבור. בבודם עבר כמה ימים, וקצת, יותר לי קצת, אבל לא יודע, כל כך, וראיתי על עיניים, אמרו לי שיש קבוצה של 20 אנשים שהם נוסעים בטבריה. אמרתי, טוב, אני רוצה לחזור לבסור. אני רוצה לחזור. נו, אבל לא היה לי, לא היה לי כוח, לא היה לי. לא אכלתי ולא... הכאב. הייתי...
בלי בן אדם, רק נפטר. ככה הלכתי איתם, והם הלכו, והיה שם אחד ספרדי, יהודי, שהיה לו חנות בכפר, כן? ואני הייתי בזמן שקרב לי את עיניים, הייתי אצלו, והוא הלך אמור, והוא הלך איתם לטבריה. אני אמרתי, אני רוצה גם כן טבריה, אני לא רוצה לעבוד, אני רוצה לחזור בתשובה, אני רוצה לחזור לבשור. טוב, הם הלכו, אבל אני לא יכולתי להמשיך, לא יכולתי ללכת. היו לי נעליים, הייתי חולה, והרגליים, הרגליים, והעיניים, אני נשארתי, הם הלכו ואני נשארתי. מי יכול לצאת? נשארתי בלי לחם, בלי מים, בלי שום דבר. נו, מה יכול להיות מזה? אני ראיתי איפה אני נמצא, מה יכול להיות ממני. בלילה יש לי אותי עריות, אחיות ועוד. וידע שם בן אדם. הציירתי ודעתי, הם יאכלו אותי, אני אחיה. הם יאכלו לי את הידיים והרגליים. ויאכלו אותי. אני חשבתי, מה, איזה צער יהיה לי. אני רואה שאני רואה את המיטה, ואיפה רואים, אבל אני רואים. אין לי מים, אין לי לחם, אין לי כלום. מה יכול להיות? הם הלכו כולם, עשרים אנשים, הם הלכו כולם, ועזבו אותי. אני לא יכולתי להמשיך ללכת, אז מה לעשות? אני ביקשתי לבעל החמור שייתן לי החמור לרכוב עליו. אז אמר לי, יש לי חיטים, יש לי על החמור. אני לא יכולתי, אני לא יכול, לא יכול. אז באו גדלנים ולקחו את החמור עם החיטים. ואני נשארתי ככה. אז ראיתי שאני בצרה כזו, אז אמרתי, פה אין מי שישמע. אני אצוק עד השמיים, עד השמיים. אני אצוק בכל כוחי, עד שאני ארמות. צעקתי קצקות כאלה, ואת המזמורך. אני סיפרתי לו, אתה רואה? אתה מעצב שלי, מה יכול להיות ממני? אני רוצה לעשות תשובה, אני רוצה לחיות. עוד אמרתי, בואי נשאר, מה אתה כל יכול? אתה יכול לעזור לי. אם תעזור לי לצאת מכאן בחיים, אז אני מקדיש את כל ימי חיי רק לעבוד השם. לא, ו... וקיבלתי עליי נדר שלא יכולים להתיר. יש נדר כזה, נדר על דעת רבי. יש נדר כזה שאי אפשר להתיר. קיבלתי עליי נדר, רואי נשאלה לו. אני רואה שכאן אני רחוק מחיים. אבל אם תעזור לי, אני מגניש את כל ימי חיי רק לבית הזה. נו, נו. אני צעקתי בכל... זה בעיה.
הולכים, שומעים את הקולות, רחוק מאוד. אז אני שמעתי קולות של סוסים, שהולכים, הסוסים הולכים עם ברזלים. לפני הסוסים, לפני הסוסים, אתה שכחת, מישהו ערבי אמר לך מרחוק, תבוא אליי. איזה ערבי בא אליכם? לפני הסוסים. לחפש אתכם כסף, נכון? היה איזה ערבי. לפני הסוסים. שבא לפני הסוסים. נו. ובא וחיפש אתכם כסף. הוא עמד על הגבעה, הוא אמר... הוא אמר לכם בוא, בוא אליי, ואתם הלכתם אליו? כן, כן, הלכתי אליו. כן, זה היה, אני לא אצא, אני לא אצא, אני לא אצא, אני אספר הכל. צריך לספר הכל. אני הלכתי עם איזה בגד, אז הוא חיפש ולמצא כסף, אז הוא עזב את זה ארום ולקח את הבגדים והלך. בלי הבגדים נשאר לך? כן. זה דבר חדש. אז אני צעקתי קולות כאלו, אז אני שמעתי את הקולות של הסוסים שהולכים בברזלים. אז אמרתי, אולי זה היה ישוע, וככה היה, זה היה ישוע. באו שני סוסים, הם רוכבים, וראו אותי שאני מהדמעות של עיניים, אויר רטוף, הבגדים, כל מה שנחתי. והם התענחו על המצב שלי. אמרתי, מה אני יכול לבקש מהם? שהם יראו, שאני אלך על זיזים? אז הם אמרו לי, מה אנחנו יכולים לעשות בשבילך? אמרתי להם, הם אמרו שהם הולכים לכפר, ושם הם יגידו שאני בריח מן הצבא, ואם תפסו אותי, צריכים להביא אותי לכפר. והם הלכו, לא ראיתי אותו. נו, הם תפסו אותי, ורצו לעזוב אותי. אבל הקצינים, הם לא ראינו אותו, הם הלכו. וגם אני שכח, אני לא ישר, אני ראיתי הסוסים, הם אמרו לי, הם רכבו על הסוסים, והם אמרו לי, שאני אבין אחריהם, אמרתי, מה, סוסים, אני הלכתי על ארבע, הלכתי על שניים, על ידיים ועל הרגליים כמו, כן. נו, אני יכול ללכת לסוסים, מה זה? והם יעזבו על הסוסים, והם אמרו לי ככה, שאלך את זה. נו, הלכתי, עליו. אני חשבתי שהם כבר יצאו, הם יחכו עליי, מה זה? אבל אני רואה שאני... שהם עומדים, אני רואה הסוסים, הם יזו על הסוסים, ראיתי הסוסים איתם. צבעתו, ראיתי את הסוסים, אני הלכתי אחרי הסוסים, אחר כך הפסקתי להיות הסוסים, אבל היה לי שביל. עוד הלכתי משהו לזה, עד שבאתי למקום של הרועים, הבהמות, עיזים.
והיה לך מזל ש... מי יכול לסבל? היה לך מזל שנתנו לך לשתות שמנת. כן, כן. אני באתי, ביקשתי שיתנו לי מים לשתות. אני הייתי סבור. אז הם הביאו לי קופסה של... של... עצים, קופסה כזה גדולה, עם לבן. אוי, זהו, אלי נס, אלי זהו, הייתי נס. והייתי צריך לא לאכול ולא לשתות. כן. אחר כך בא איזה ערבים חמור ולקח אותך לתגל. הוא יזכר. הוא בא ערבי עם סוס. זה הסוס, הוא היה כולו פצעים. הערבי היה אני, היה לי סוס טוב. אז בקשתי אותו שיקר. מה תיתן לי? אמרתי, לא, אתה תבוא לצנח. שם יש לי משפחה עשירה, הם יתנו לך ארי כסף, אם תיקח אותי. אז הוא לקח אותי. אחר כך הוא התחרט. אוי. למה התחרט? הוא רוצה כסף. אולי לא ייתנו לו, אולי רק אני יועץ את זה. טוב, הוא לקח אותך על צבא. הקורפונים, הם לקחו אותי לטבריה, דרך הים, ואני באתי הביתה. זהו, ושם, בכל בטבריה השם, זה אלה שרחו, רגי, הם סיפרו שבאו גדלנים ולקחו מאיתם כל מה שהיה בהם. אז הם אמרו, בשביל שהם הניחו איתי, הם סיפרו למשפחה שלי, שאני נשארתי, לא יודעים באיזה מקום, באיזה... אני לבני ואני. והיה לי פצעים על הרגליים. הלכתי על לבוץ. הרופאים בדקו איתי את הרגליים. הם אמרו לי, אסור, מקווה אסור, אסור לדעת מישהו. אני מצא לך מי יתנות. אני לא שומעתי, אני לא מגוון. אז אני הלכתי לנקווה, ירח הוא היה כמו נבילה, כן, של הרגליים. השם יזבורך עזר לי, אני סברתי וסברתי עד שעברה המחלה, עד ש... שנשארתי בחיים. המצב שלי, איפה שאני נמצא, אדם חולה, לא יכול ללכת, בלי מים, בלי לחם, בלי... מה יהיה בזה? וגם כן חי אותו. אבל אני עשיתי צעקות כאלו, אמרתי, אין לי למי להתבייש. פה אני יכול לצעוק, כן, אני צעקתי על הזמן. אני כבר התייאשתי, אבל אמרתי, יבואי נשלמת לכל יכול. אם אתה תוציא אותי בחיים מכאן, אז אני מקדיש את כל ימי חיי. רק לעבוד את השם. וזכיתי לקיים את המלך. וזכיתי. הוא היה רעד, הוא היה... כן, אבל הרב ורנר, רבושה ורנר, אני הייתי איתו
הוא ראה מה שאני שדה, והוא היה... הוא התייר לי מוד רבנים, תננו. כן. אני סיפרתי לו, אז הוא אמר, אפשר להתיר. פתחתם מאפייה, מאפייה. פתחתם מאפייה. אני יודע מה זה, אני מאפייה. אוי, אוי, יש לי זוכר רק מובן. משהו עובר עליי. אוי, היה כך וכך. אבל רק זה לבד, שמזוך אוציא ממקום כזה, ממקום מוות, ממקום כזה. זה היה מי שיטפל לי, מי שיעזור לי, כן. ניצרתי, שמזוך איזה לא אוציא. יש שם שעה למרח. يعني اللي اخذ ساعتي اكو كان لي اي شيء با اني اي لي كتاب يافه از اي تصريح مش لوخ مخدرين كان از اي ميكشو ايتي نابو لكحت يختوف نو يختوف בלילה. אני ישבתי בבית כנסת, ישבתי בדאבון גדול. אני כבר נצלתי לשם הזבוך את ימי חיה, ואני יועצה בכל זה, להרוויח כסף, להרוויח על זה. אני ישבתי וכתבתי. פתאום, באמצע כתיבה, נכנס כלב שויטה כזה, שהמים הולך מפיו, והעיניים היו נורא מאוד, והוא רץ כזה, לפני מבית הכנסת, ואיך כזה, אני יושב ורואה דבר כזה. אני ראיתי שזה היה כלב שויטה, כלבת. מה לעשות? אז היה על ידי, היה ארון של ספרים. הוצאתי הספרים ונכנסתי בארון, והוא היה קטן מאוד, והוא היה רפונה. נכנסתי בארון, והכלב בא לארון, והוא לחם איתי, הוא רצה לפתוח, ואני מחזיק שלא יוכל לפתוח. אני ראיתי עוד דברים פלאים. אני הייתי פה, הכלב היה פה. עוד היה רוצה, ופה היה הכלב של רב מאיר בלנס. הכלב בא מפה, ורצה לבוא אליי, לנשוך אותי. וראיתי כמו... שלא מניחים את הכלב ללכת אצלי, כן? זו הקהל היה. אחר כך הוא רצה לבוא והוא היה כמו מישהו לא מניח אותו. הטעם שלי זה היה לי בשביל אני עשיתי נדר, לא לעבוד, אני הייתי קוצה בכסר, אני קוצה. הכלב
עמד שם לידי, והסתכל עליי, ואני הסתכלתי חולוב, אבל הוא לא יכול לבוא אליי. פתאום הוא היה רץ, התחיל לרוץ החוצה, יצא מן הבית הכנסת, אבל אני חשבתי שאנחנו יבוא. הייתי יכול לסגור עד נתות. אוי אוי. הוא שם השם, איצל הייתי מהכלב, גם כן. גם כן אותו דבר של הנדבר, שנשארתי ככה. אני ביחד מתכנסת עם כלב שויטה. והוא יורד. היה בפריה, היה עיר קטנה, אבל היה חסידים, חסידים של כמה מינים, כן. בכל אחד מהחסידים חושב שהוא, כולם צריכים ללמוד מהם, הם חסידים ביון, זה התחבד, כן. כל פונים. חסיד קרבין וחסיד אסלאמם, הם היו קרובים זה לזה, בית הכנסת היה סמוך, אבל קרבין היה צועד בתפילה. אז הם היו אסלאמם, חשיבות גדול, הם צועקים, הם צועקים בתפילה, הם מתפללים בצעקות, נו. וחסיד אסלאמם, הם ביטלו את החסיד הקרבין. העיקר ללמוד שלמדן, את החסיד הסלונם, או ללמדנים. החסיד הקרבין, לא יצעקו בתפילה, אבל חסיד הסלונם, הם לא יצעקו בתפילה, כן, רק היה אצלם למדנים, למדנים. אז הם היו אצלם כל הכובד וכל הגאווה וכל העולם. הם חשבו שהם גדול לידו, שהם מנהיג היצור, שהם ללמוד גמור. יש להם למדנים בהם. גם הוא היה באמת, הוא היה כישרוני מאוד, בעל מוח, בעל לב, הוא היה חוכם, מילן, בעל רחמם, מידות טובות, אמרת לו. אבל הוא עולם, גם היה יותר, כי הוא היה שמיים, הוא למדן, אז אם היו אצלם, יש, כן, הישות והגאווה, זה היה העיקר החיים אצלם. סובר, לא היה כלילי ולא אסלאמם, רק הוא בחר בחסידות, בברסלב, כן. אז השם עזבור סיבב, אמרתי לו, אני הייתי תלמידו והייתי כמו בן, הוא אהב אותי, כן. אבי שאני לא הייתי שני, והוא היה למדן גדול, אבל כן, הוא כיבד אותי וקירב אותי. ואני הייתי בעניות גדול, ואני, האישה שלי היה אצל ההורים שלה. ואני הייתי אצל ההורים שלי, והיה לנו פרנסה. ואמרתי לו, אני הייתי בבית, כבר אמרתי לו, כן. והוא ראה
שאני התקרבתי לרבינו הקודש, לברטלה, הוא ראה שאין לי אישה, אין לי דירה, אין לי פרנסה, ואני שמח. הוא לא יבין את זה. מה זה? הוא לא יודע מה זה? מה זה? מה זה מסובר? הוא לא הבין את זה. הוא הבין שאין לי לחם לאכול. זה הבין, הוא רחוקם, הוא היה למדן. אז הוא הבין, אני לא אמרתי לו, הוא שאל אותי, ממי נותן לך אוכל? אז אמרתי לו, השם יזבוך מפרנס אותי. וזה נכנס לי אז לא. והבין שאני אין לי אוכל. ואין לי בגד של שבת, ואין לי כלום. אין לי אישה בצפת. ואין לי לא דירה. לא כסף, לא גבה, ולא תורה, כלום. והוא ראה שאני שמח. אז הוא הבין שאני אין לי לחם לאכול. אז הוא הלך, הוא היה ברחמן. הוא הלך אצל החסידס לונם, היה אחד אופה, שהיה אופה לחם. אז הוא הלך אצלו, קורא אותו רב מנדל וק. אמרת לו ראה שאני אין לי לחם לאכול, אמר, לחם אגיר. צריך בלי לחם. אני צריך לתת לו לחם. אני לא יכול. וכך הוא היה. הוא הלך והאופה. אמר לו, ראית לו, בסיד אסלונה. זה חבר שלו. אמר לו, תיתן על חשבוני ויסובר כל יום כיכר לחם. בכל ראש חודש תיתן לי חשבון, אני אשם בו. כך הוא היה. אחר כך, הוא היה בלש. בלש. אני ישבתי בחצי השלום. לא יודעים, מטבח קטן. בא למטבח, הוא המטבח היה בלי אדם, מהמטבח. אז אני באתי אליו, כמה אתה רוצה להזכיר לי במטבח? אז הוא אמר לי, איזה סכום קטן. טוב, אני לקחתי, אבל אין לי גם הסכום הקטן. אמרתי לו, אל תדאג. אני אשאל לך, מה יש לו? הוא נתן לי את המטבח, ואני מצאתי מהסוחרים איזה תהילה שבורה, לקחתי בתוך המטבח, והיה לי איזה תהילה בשביל שולחן, ואיזה תהילה, כן? תיבות, אני בעצמי, זה היה פה, ואני ישבתי על הרצפה. נתתי איזה סמרטוטים על הרצפה. אני ישבתי על הרצפה ואמרתי לי כוסי תפילות, צלם, וכן, ולבר. אמרת לו, אתה הדירה שלי, אתה המטבח, ואיך אני עושק בליקודי טבילס, זה לא אלו בורסלב. והוא רואה, שאין לי לחם לאכול, והאיש המצוות אין לרום שלה, ואני שמח. מה זה, איזה חיים זה? מה זה? הוא לא הבין את זה, ואיך אני לקח את זה? הכל בונל, השם יזבור ריחם עולי, והשכן שלו, שהוא היה גר על יד המות, הוא יצא לדיר אחרת, אז הוא ידע שאני אין לי דירה ואין לי אישה ואין לי כלום, אז הוא שכר הדירה מבעלה,
מבעל המטבח, הוא היה בעל הבית של כל החוצה של המטבח. אז הוא שכר את הדירה בשבילי. ואמר לי, הוא בא אליי ואומר, וסיפר לי שהוא שכר לי דירה. תכתוב לאשתך שתבוא. אמרתי לו, טוב, דירה, יש קירות, אבל אין שולחן, אין לי כיסא, אין לי שום דבר. ואיך אני אכתוב לה שתבוא לי? אז הוא יקר אותי. אז אמר לי, זה לא יש לך, אני אתן לך רהיטים, דירה רהיטים, יש לי, יהיה לך כיסאות ויהיה לך שולחן ומיטה, תכתוב שתבוא. וכך הוא היה, בטבריה הוא היה נגר, נגר מצוין, נגר טוב, ואני לא ידעתי שהוא גורף. הוא נזכר בהרבה נגודש, אני לא ידעתי, הוא שמע שאני סבל, שידי סבל, אז הוא היה נזכר במאי, והוא היה גיבור בחוכם. אז אני חשבתי שהוא מתרצה, שהוא בעל ניצנות, הוא אוהב אותי להתלוטט ממני, אצלו היה שיחת עידוד, כלום. לא, נודע לי, הוא סיפר לי שאני ברסלב. אני ראיתי זוג מרוסיה, שבאו מרוסיה, והם קמו בחצות לילה, ואמרו חצות לילה, חצות, והם הכירו אותי לברסלב. אז זה היה נגר, והוא היה לא היה במחסן, הוא היה לו כמה כיסאות, שבועים. אז אמרת, הוא היה מומחה גדול בנגרות, והוא עשה זה רהיטים, לא היה חידוש בטבריה. הוא היה בלי כיסאות, בשולחן. אמרתי לו, אלה שני בנות. אחת הייתה סלובה, ואחת פייגה. והם, הם ראו שאמרתי לו, הוא משתעשע הייתי, אמרתי שאני הייתי פשוט, אבל הוא אהב, הוא בעצמו ויודע מה זה, מדוע הוא אהב אותי. אז סלובה הייתה קטנה, ופייגה הייתה יותר גדולה. הכל, הם באו, הבנות, אני הבאתי את אשתי, והיה לו בגד לשבת, שמלה, הם אמרו לו, הבנות, הבאת את האישה, אין לה נעליים, ואין לה שמלה, ואין לה כלום, וצריכים לעשות. מה אישה בלי בגד, בלי נעליים? אז הוא נודע לו, הבנות סיפרו לו שאין לה כלום. אז הוא אמר לי, לך בטבריה היה המחתר של העיר. היה יעקב, שמו יעקב. יעקב, הוא היה סנדלר נמוכה, כמו מות, הוא היה בנגרות, הוא היה בנעלי. ועמדו בתור, הוא מקבל כל אחד. הרבה כסף, הוא היה חזק, הוא עבד, הוא היה ענר, הוא היה חזק ויפה. אז הוא שלח לי ליעקב, הוא הנגר הכי מובחר שבטבריה, הוא לקח הרבה כסף,
הוא שלח אותי אליו. אז לא היה חנויות, ולא היה מוכן. כי שואלים, צריכים נעליים, הם צריכים לעמוד בתור ולקח מידה ולעשות לפי המידה. כן, לא צריכים לחכות, שבועיים, שלושה, בתור. אני הלכתי, אין הנעליים. נו, זה צריכים בתור, צריכים כמה שבועות, צריכים לחכות, מה יהיה, מה יהיה. אז אני באתי אליו, אמרתי לו, רב מרדל אמר שתיתן לי זוג נעליים, המספר זה בזה. אשתי אמרה לי המספר שלה. אז הוא אמר, יש לי מספר שלה, המספר הזה מוכן, וצריכים לחכות. אז הוא נתן לי הנעליים, והיו יפים, וטובים עוד לפי המידה שלה. עוד היה לה כבר נעליים. אחר כך, הוא היה לי רהיטים חדשים, הוא שמע את השולם הלחם שלי, אז לא היה כמו היום, אני הייתי אז בתחילת ההתקרבות, ואשת חייל שלי, וידם הם בשבוכה, אז הוא נדבט אלה כמה, אז הוא אמר, מה זה, הוא למדן, ואלה לא יודע מה זה שבת, הוא לא יודע, הוא סובר, הוא יודע. הוא סיפר עקב את הלב שלו, הוא סיפר לבנות שלו. סובר, סובר, סובר.